שלום ותודה שהצטרפתם לעוד אחד מסרטון לחברת יוניק. אני שלומי והיום אני רוצה שניגע במשהו שראיתי שיש הרבה שאלות עליו, איך אנחנו בעצם יוצרים חתימה דיגיטלית או חתימה של תאריך ושעה בתא מסוים. אז זה בעצם מורכב משני שלבים. בואו נראה קודם כל איך אנחנו עושים את זה בצורה ידנית. קודם כל קיצורי מקלדת, אם אתם יודעים, אז קונטרול ונקודותיים במקלדת, לחיצה על קונטרול בשילוב עם נקודותיים, נותן לנו את החתימה של התאריך של היום. אם אני עושה רווח ואני עושה קונטרול שיפט נקודותיים, אני אקבל את החתימה של את השעה הנוכחית כרגע. אוקיי? זאת אומרת, יש פה איזה שילוב של שתי פעולות, של שתי קיצורי המקלדת. ואז אני יכול פשוט לעשות Enter ואני מקבל את זה. הדבר הזה כמובן הוא קבוע והוא לא משתנה כשהגיליון מחושב מחדש. אתם יודעים, אנחנו יכולים לחשב את הגיליון בנתונים. יש לנו פה, סליחה, לא בנתונים, בנוסחאות, יש לנו פה אפשרות של המחשבון הקטן הזה של Calculate Now. ברגע שאני לוחץ עליו, אז בעצם הוא עושה חישוב מחדש. כשאנחנו יוצרים בעצם נוסחה או מזינים משהו לתוך התאים ועושים Enter, כל פעם שאנחנו עושים את זה, בעצם הגיליון מחושב מחדש. אוקיי? כל פעם הגיליון מחושב מחדש. במידה וההגדרות של האקסל שלנו, כמו שאתם רואים פה, הן נמצאות בחישוב אוטומטי, לא ידני. אוקיי? אנחנו יכולים ללחוץ גם על F9 וגם לחשב את הגיליון מחדש. אוקיי? אתם רואים פה שזה פשוט רץ. אז איך אנחנו בעצם עושים חתימה שתהיה באופן אוטומטי? זאת אומרת, שלא נצטרך לעשות קיצורי מקלדת. אז זה מורכב משני דברים. בשלב הראשון אנחנו נזין נוסחה לתוך תא, את הנוסחה הזאת שאתם רואים פה, שבעצם הנוסחה הזאת היא מורכבת משתי נוסחאות. אוקיי? הנוסחה הזאת היא מורכבת מנוסחה אחת, רווח, ונוסחה שנייה. אוקיי? Okay, הנוסחה הראשונה נותנת את התאריך, הנוסחה השנייה את השעה. בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. אנחנו מתחילים עם שווה, נוסחת טקסט, ואני רוצה בתוך הטקסט, בעצם נוסחת הטקסט מכילה שני ארגומנטים, הערך, שזה ה-value, ובאיזה צורה אני רוצה שהוא יציג את אותו ערך. אוקיי? Okay, אז את הערך אני רוצה, יש נוסחה שנקראת today, שהיא נותנת לנו למעשה את התאריך של היום. תחת סוגריים סגור סוגריים, הוא ייתן לנו את התאריך של היום, ובפורמט אני רוצה שייתן לי פורמט של D, שזה day, MMMM, שזה month, ו-year, שזה y. לסגור סוגריים, ונצרף אותו עם הסימן של ה-end, נעשה פה שני רווחים, אוקיי? זאת אומרת, גרשיים, רווח, רווח, גרשיים, זה בעצם שתי תווים של רווח באקסל, ועוד פעם סימן ה-N, ולתוך זה אנחנו בעצם מצרפים נוסחה אחרת שנקראת גם כן טקסט, נוסחת Now. נוסחת Now למעשה נותנת את התאריך והשעה של היום, ואני רוצה לעשות פורמט של הטקסט הזה שייתן לי בצורה של hours, שזה שעות, minutes, דקות, וגם ניתן לו גם seconds, שניות. אוקיי, ונסגור גרשיים, נסגור סוגריים, ונעשה enter. מה שבעצם נתן לי, אוקיי, בואו רק נעצב את זה מימין לשמאל כדי שגם אנחנו נבין משהו. ומה שהוא עשה לי בעצם, זה נתן לי את התאריך של היום 8 באוגוסט 2017, ואת השעה הנוכחית, וזה יפה מאוד. אוקיי, זו נוסחה שאנחנו יכולים להשתמש בה. עכשיו מה שאני רוצה לעשות בעצם זה לקחת את הנוסחה הזאת ולשתול אותה, להגדיר אותה בתור שם. אוקיי? נעשה copy, control C, ואני אלך לנוסחאות, נגדיר שם, אוקיי? נגיד אני רוצה שזה תאריך ושעה, אוקיי? זה השם שנתתי. ואני לא רוצה להפנות את זה לאיזשהו תא מסוים או איזשהו אזור מסוים בגיליון, אלא פשוט אני מעתיק, אני עושה Ctrl V כדי להעתיק את הנוסחה.
זהו, איפה אנחנו? בואו נראה את זה. אוקיי, תאריך ושעה, אתם רואים שיש לי פה את מנהל השמות, ויש לי פה שמות שיצרתי מקודם, ואנחנו רואים פה את הנוסחה בעצם שהיא בתוך, היא מוגדרת בתוך, בתוך, בתור שם של תאריך ושעה. מעולה. כלומר, עכשיו אם אני אלחץ שווה ואני אתחיל לרשום תאריך ושעה, אתם רואים? בעצם זה משהו שהוא שמור, שם שהוא שמור בתוך הגיליון, בתוך הקובץ, סליחה. אני אעשה Enter ואני אקבל את ה, בעצם את התאריך ואת השעה, כמו שיצרנו את הנוסחה הזאת למעלה. אוקיי? באותו דרך. אוקיי? עכשיו, איך אני יוצר מקרו בעצם, קוד שייתן לי חתימה של תאריך ושעה, כמו פה. ברגע שאני לוחץ, שייתן לי את התאריך ואת השעה העדכניים. כל פעם שאני לוחץ, ייתן לי את ה... אז בואו נעשה כפתור כזה, נעשה מפתחים, או שפה, כדי טופס, נעשה כפתור. אוקיי, בואו נעשה חדש, ופה, בצורה מאוד מאוד פשוטה, אני אגש לתא A15, אוקיי? כדי לגשת לתא מסוים, אני משתמש בפקודה range, אני ארשום A15, אני אבחר את זה, אני אבחר את התא הזה, enter, אוקיי? בעצם הפקודה הזאת הולכת לתא A15 ובוחרת אותו. עכשיו, מה שאני ארצה לעשות, זה שבחרתי, מה שבחרתי, selection, selection, selection value שווה, ואני אשים את הנוסחה בעצם בתוך התא, כמו שעשיתי לפני שנייה אחת, אוקיי, כמו שעשיתי פה, סליחה פה, תאריך ושעה, אפילו אני יכול להעתיק את זה, Ctrl C, Alt-F11, אני חוזר לאורך המקרואים, ואני אומר לו, אוקיי, בוא, תן לי, סליחה, זה בעברית איזה קצת, נעשה ככה, אוקיי, Selection, תאריך ושעה, וזה כל הסיפור בעצם. אוקיי, שתי פקודות, בחרתי את התא, ואמרתי לו, תשתול בתוך התא שבחרתי את הנוסחה הזאת של תאריך ושעה. אני תמיד מריץ דיבאג, זאת אומרת לראות שאין שום בעיה עם זה, וברגע שאני אלחץ על זה, אתם רואים שהוא נותן לי את התאריך ואת השעה. וכל פעם שאני אלחץ, אתם רואים שזה משתנה פה. עכשיו, מה שאני יכול לעשות, זה, בואו נעבור שנייה אותם לאורך המקרואים, אם ניקח איזה שלב קדימה, אני בעצם, אני רוצה ש, שהדבר הזה, שמה שהוא שתל פה בתא, הוא יהיה קבוע. כי אני לא רוצה שכל פעם שאני אחשב את הגיליון או שאני אפתח את הקובץ, זה יתעדכן. הרי לא, אני רוצה בדיוק את השעה, זאת אומרת, אם אתם תחלצו F9, אוקיי, כדי לחשב מחדש את הגיליון, אתם רואים שכל פעם שלוחץ F9, זה בעצם זה משתנה. אני רוצה שהוא יהיה קבוע. אוקיי, אז בואו נעבור שנייה לאורך המקרואים. ונוסיף פה בעצם שורה נוספת, שאומרת כזה דבר, אולי זה יראה לכם קצת מוזר בהתחלה, selection value שווה selection value, אוקיי? ואז אתם אומרים, ואז אתם, הדבר הראשון שעולה בראש, רק רגע, מה זאת אומרת? אתה אומר שהערך שבתא, אוקיי, שאתה שהוא בחרת אותו, הוא שווה לערך שבתא שבחרת אותו? בדיוק. באקסל אי אפשר בעצם לעשות נוסחה שתעבוד על התא שאנחנו עומדים עליו, שבעצם אנחנו יוצרים בו את הנוסחה. כי אז בעצם אנחנו, זה נקרא הפניה מעגלית. אקסל לא אוהב את זה. אי אפשר לעשות את זה, זה גורם לו לבלבול. והוא ישר הוא יתריע לכם אם אתם בעצם עושים נוסחה שבעצם מכילה את התא שאתם עומדים עם הנוסחה עליו. בקובץ, בקוד VBA, במקרואים, כן אפשר לעשות את זה. אוקיי? ומה שיקרה זה, בואו נסגור את זה שנייה, ברגע שאני נלחץ על זה, כרגע עכשיו זה נוסחה, אתם רואים, משום שווה, תאריך ושעה. ברגע שאני נלחץ עכשיו על הלחצן, אתם רואים שהוא יעשה את הפעולה, אבל אנחנו רואים שבעצם, אתם רואים, הנוסחה פתאום נהפכה למשהו שהוא קבוע.
אוקיי? זאת אומרת, אם עכשיו אני אלחץ על F9 כדי לרענן את הגיליון, לעשות חישוב, אתם רואים שלמעלה זה משתנה, אתם רואים פה, אתם יכולים לראות פה שזה משתנה. אוקיי, אבל פה הוא נשאר קבוע. אוקיי? דבר נוסף שאפשר לעשות, אם אתם רוצים לעשות את זה, שזה לא יהיה רק לתא A15, פשוט למחוק את השורה הזאת, ולהגיד לו, לשנות את הסלקשן ל-Active Cell, ו-Active Cell. בעצם את זה אנחנו אפילו לא צריכים לשנות, אוקיי? Active Cell, Value, זאת אומרת, מה שאומר זה שכל פעם שאני אעמוד פה ואני אלחץ על לחצן, הוא ייתן לי את התאריך ואת השעה, את התאריך ואת השעה, אוקיי? ולא משנה איפה אני אעמוד, ברגע שאני אלחץ על לחצן, הוא ייתן לי את התאריך ואת השעה המדויקים לאותו רגע. אוקיי, ואז זה לא מגביל אותי לתא מסוים ספציפי, אלא אני יכול פשוט לתת לו איפה שאני רוצה ולתת חתימה של תאריך ושעה. אז זה היה להיום, תודה רבה שהצטרפתם אליי, אני שלום מחברת יוניק, אנחנו מבצעים הדרכות של אקסל מרמת מתחילים ועד רמת תכנות אקסל. כמו שאתם רואים, תכנות אקסל זה משהו שהוא לא מסובך במיוחד, אם יודעים איך להעביר את החומר ואיך ללמד. אני אשמח אם תפנו אליי ואנחנו נגיע עד אליכם לחברה שאתם נמצאים בה ונעביר לכם הדרכה אצלכם. אז עד כאן נתראה בסרטון הבא, ביי, להתראות.